معستور يسوعتي لك أنا نزبيع تكون بك تفيلاتي مزام تودع نبيع بيت أخي المدبيع بمعنى مدبيع أتكمر وشيوش حانو كتهم يزبيع شلت يد يبعدين نحن مريا نحن مريا סבא, עברו כבר 11 חודשים ועדיין קשה לי לדבר עליך כעל מי שהיה. שכן, עוד לא התרגלנו לעובדה שעזבת אותנו. אז אולי מישהו יכול להסביר לי איך זה קורה שאדם כמוך סבא, חסון, תמיר, יפה תואר, עוצמתי וכוחני שהעניק לנו תחושת ביטחון והגנה בדרכך הרוחנית, נפטר מן העולם? אז כנראה סבא, אלוקים רצה את החוזק הפיזי והרוחני הזה למען תשכון לצידו. אומרים, אדם ניחן במעלותיו, ואתה ניחנת באין ספור מעלות. הלכת בדרך הישר, באהבת הבריות, בתרי"ג מצוות, כשהבולטת היא הכנסת האורחים. המשפחה אצלך היא ערך עליון. היית עמוד התווך. במשברים גדולים שחוויתי, במחיצתך, היו קטנים בזכות האופטימיות שהפגנת. את הבית העמסת מכל טוב, והכל לכבוד שבת. רצית את כולנו סביבך בשולחן השבת, ואורחים כמה שיותר, בערבי שבת. קשה לנו לראות את כיסאך בבית הכנסת מיותם. ואיך יהיה הקידוש בלעדיך? מי יעטוף אותנו בטליתך ויברך את הבנים? והסוכה שהכילה כל כך הרבה אורחים. סבא, זו הפעם הראשונה בחייך שביקשת לחגוג יום הולדת. ואני קיוויתי שעוד נזכה לשמוח איתך בחתונות שלנו, שלהם לא זכית. למה מיהרת כל כך ללכת? הדמעות חונקות את גרוני וצורבות את עיניי, והגעגועים צובטים את ליבי. ואני בוהה ואינני מבין איך כל זה קרה, ומה שכחנו לעשות למענך. הכאב הוא כל כך גדול ועצום סבא, והפרידה היא כל כך חדה וסופית כמו סכין מנתחים. סבא, מבטיח לך להמשיך צוואתך, ללכת בדרכך, לשמור ולשמר את המשפחה מאוחדת ומלוכדת. נדאג לסבתא אסתר שכל כך אהבת. סבא, תחסר לנו מאוד, נוח על משכבך בשלום. מי כמוך ראוי לגור באוהלו, הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו. יאיר השם פניו אליך ויחונקה. תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. אמן. بجلي واحس صرتك وهناك الغالي انمت بنتي خلي من غيرك دار خاوية بما في الدار قال صحبي حتى فيني بشارة زهدي ديما عليك انا النبي يا بنتي الغالية ركض خاوه
خمامي، انت حياتي انت منامي، انت روحي انت ايامي، انت דאו עיניה. אתה האושר, אתה כל עולמי, אתה לי קרן שמש בנשמתי, אתה נותן לי כוח להמשיך, אברק אותך, אברק אותך. אנא סלח לי אם טעיתי, אין לי שקט ומרגוע, לקולך מתגעגעת, אוהבת רק אותך, עוד תראה היום יגיע ועליי תזרח השמש, בשבילך הכל רציתי, הכל למענך. يا إلهي انت تشوف من حالي، قبلي صلاتي واسمع لك والي، بيد لي صعدها انت يا العالي، قلب انت الوحدانية، انت داو عيني انت تخمامي، انت حياتي انت منامي، انت روحي انت ايامي، انت داو عينيا. אתה האושר, אתה כל עולמי, אתה לי קרן שמש בנשמתי, אתה נותן לי כוח להמשיך, אברק אותך, אברק אותך.
תדליקי כפרה. אני הייתי לוחץ על נו בואי אליי מיכאל, בוא. היום יש לך יום הולדת, היום א' בשבט, תשע"א. 2011. רגע, אבל תעמוד ככה. תביא לו את זה יוסי. מוריה בואי גם את כפרה, בואי לידי. רגע, תעשה להם סרט. תרים אותה יוסי. יוסי תרים אותה יוסי, סרט. הופה. מוריה. מכיר את מיכאל? אתה עושה סרט? כן. מה עשית? תביאי שקלי בבא. לא. הנה, מחלוף. הנה מחלוף. מחלוף. תעשי מרחוק ככה. טוב, בלי מוצץ. טוב, אז בואי, תחזיקי את מיכאל. טוב. אני יורד אותך. איפה אתה מסתכל? מה זה מיכאל? מה זה? זאתי, איך קוראים לה? דורה. הנה. לא. תשענו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל התצועות הנפלאות שעשית